הצעתי לוועדה לשינוי חברתי כלכלי. צדק חברתי בד בבד עם מפנה חברתי, הצעתי מיום 25.8.11. 5 מיליארד ש"ח מיידי לטובת 5 נושאים מהותיים בסדר העדיפות שייקבע במשאל עם באמצעות הצבעה אלקטרונית המשויכת למספר תעודת זהות. המערכת תהיה זמינה בכל עמדות המחשב של קבלת קהל בכל הארץ במשך תקופה של שבועיים. המצביע יבחר את הנושאים מרשימת נושאים שתפורסם בתקשורת קודם להצבעתו. שאר הנושאים שמוצעים על ידי הנהגות המחאה הארצית היום ישולבו בתוכנית למפנה חברתי שתוכן על ידי נציגי הכנסת מטעם כל הסיעות הקיימות. בוועדה בראשות 1-3 שופטים בדימוס בסיוע משרד רואי חשבון ומשרד עורכי דין, גופים מייעצים ומפקחים על ביצוע בלוז עד חודש של תוכנית חומש שתתוקצב בהתאמה ליכולות של המדינה עד כמה שאפשר מבלי לפרוץ את מסגרת התקציב וללא הטלת מיסים במקביל. המפנה החברתי כן יפרוץ את כל המגבלות הפוליטיות הקיימות בהסכמים קואליציוניים ויחייב אותם לקבל החלטת העם שהם נציגיו מכוח כלי של משאל עם ללא עלויות המתחייבות ביום בחירות. בכבוד רב, אברמוב דוד, מייסד ויושב ראש עמותת כמוך, יזם חברתי, מבקר פנימי, מבקר מערכות מידע ממוחשבות, מנטר מערכות מידע ויועץ. ממקימי הרשת החברתית העולמית לתרומה לקהילה give4u.org, ממקימי המאהל הווירטואלי בצדק חברתי, ואנוכי עומד ברשותכם לסייע ללא תמורה. להצלחה לכולנו.